סיפורו של הבוקר הזה, ואני פונה אל ספרו של דוקטור גדעון רון, בריאות נוסח סין. יש ויכוח בין הרפואה הקונבנציונלית והרפואה המשלימה. הרפואה המשלימה אומרת, אנחנו הרפואה העתיקה, אנחנו כבר 5,000 שנה פה, ואפשר לראות דברים מדהימים. פה לומדים רפואה סינית, בסין לומדים רפואה מערבית, ויש איזה משהו, יש איזה סוג של אחווה. אז קודם כל, לפני שאקרא לכם את הקטע מתוך הספר, אני אגיד שיש לנו את הכבוד הראוי לרפואה הקונבנציונלית, בעיקר לרפואת החירום. ועכשיו בואו נדבר קצת. תראו, בסין יש את הסיפור הידוע, אתם מכירים את זה, שרופא מקבל תשלום כל עוד הפציינט שלו בריא. ברגע שהוא חולה, הרופא מפסיק לקבל תשלום. לא ברור אם זה אגדה אורבנית, סינית, או שזה אמיתי, אבל זה לא חשוב, הרעיון הוא הרעיון. הבחנה יפה בין רופא קונבנציונלי למיתו הסיני, כותב דוקטור גדעון רון, עשו ביינפילד וקורנגולד בספרם בין שמיים וארץ. את הרופא הרגיל הם כינו מכונאי, שמתקן קלקולים. את הרופא הסיני הם כינו גנן, שמטפח חיים. וכותב דוקטור רון, עבודת הגנן המטפח שונה מזו של המכונאי המתקן. הגנן מבין כי תהליכים בטבע יש קצב פנימי משלהם, והגוף שלנו כחלק מהטבע אמור לקבל עזרה שתתמוך באותם התהליכים מבלי לסתור את הקצב הפנימי שלהם. מנג זה, הפילוסוף הסיני בן המאה הרביעית לפני הספירה, מספר על אדם מארץ סונג שטען שהנבטים בשדותיו צומחים לאט מדי. הוא יצא לשדה, משך כל אחד מהם כלפי מעלה ושב יגיע לביתו. עייף אנוכי היום, אמר לבני ביתו, עזרתי לשתילים הצעירים לצמוח. למחרת יצאו בני המשפחה לשדה וגילו כי כל הצמחים נבלו. אנחנו צריכים לאפשר לגוף שלנו לפעול על פי תכנותו המקורי, הטבעי, להפריע לו כמה שפחות.